30 שנה בערך, קצת פחות. היהודים שהתיישבו בראש פינה לא כל כך הסתדרו כלכלית, היו חייבים כסף, ופנו לברון הירש. כמו שכולנו מכירים, היו בתקופה ההיא שני ברונים מאוד עשירים, הירש ורוטשילד. הירש עשה את הונו מגילוי המצאת המאה. מה? מנוע. מנוע שיכול לסחוב קטר ורכבת ונוסעים, וזה ביזנס רציני. כן? ופרס הרבה מסילות רכבת, בנה קטרים, הסיע אנשים, נהיה מיליארדר. יהודי, ירא שמיים, שומר מצוות, אמר, בשביל מה יש לי כסף? לעזור לעם ישראל? איך אני אעזור לעם ישראל? אנחנו מדברים על תקופה שלפני מלחמת העולם הראשונה, הוא רואה את האנטישמיות הנוראה שיש באירופה וברוסיה, אמנם זה אחרי המהפכה הצרפתית ויש צורה מניציפציה, אבל מצב נורא, והוא מחליט שהדרך הטובה ביותר בתקופה ההיא זה פשוט להעביר את היהודים לאמריקה. הוא חלם בעיקר על דרום אמריקה, על ארגנטינה, ברזיל, אורוגוואי, פרגוואי, צ'ילה, אפילו ונצואלה, והשקיע בסכומים של ימינו מיליארדים. ויהודים עברו בהמוניהם. בתקופה ההיא, עברו 1,700,000 יהודים מאירופה ורוסיה לאמריקה. כמה עלו לארץ? כמה עלו לבנות את ראש פינה? כמה אחוז מכלל היהודים בעולם האמינו בארץ ישראל? את המספר אתם מכירות, בנות? מספר הזוי. כן, 3% מכלל היהודים בתקופה ההיא, שבין העלייה הראשונה למלחמת העולם הראשונה, בין תרמב לתרעד, בין 1882 ל-1914, 3% מאמינים בראש פינה, מאמינים בגדרה, מאמינים בראשון לציון, מאמינים בירושלים. מאמינים שעם ישראל יכול לקום. מאמינים בארץ ישראל. 3% עולים, מתוך 3%, 50% נושרים. 1.5% עולה, 98.5% לא מאמינים בראש פינה. וכשיהודי ראש פינה נכנסים למצב של קשיים כלכליים, הם פונים לברון הירש. הם לא, אדוני, אולי תעזור, אחים שלך, אתה עוזר לכל העם היהודי. אומר להם, כמה אתם חייבים? כמה נפוליון זהב? אומרים לו, אומר להם, אני מוכן לשלם לכם כפול מה שביקשתם, בתנאי, שאתם עוזרים את החפצים, ואתם נוסעים לארגנטינה. עליי כל חובכם, עליי כל מחסורכם, רק תעזבו את ראש פינה. למה? כי אם תישארו פה, יהיה עוד חובות, ועוד חבות, ועוד קדחת, ועוד מלאריה, ועוד ועוד ועוד. בשביל מה להשקיע במקום שלא יצא מזה תוחלת? אני מוכן להשקיע, כשזה פעם אחת, וזהו. להשקיע פה פעם ועוד פעם ועוד פעם, לא רוצה. מה אמרו ליהודי ראש פינה? אומרים ביידיש, מוכל טויבס, מבטרים על הטובות שלך. אנחנו נשארים פה. והתמודדו עם הקדחת, ועם המלאריה, ועם הערבים, ועם הבדואים, ועם הטורקים שלא היו אוהבי ישראל כידוע. כמו שכולנו יודעים שבתקופה יהיה גם הברון רוטשילד. הברון רוטשילד, בתחילת דרכו,
האמין בדרך של הירש. אמר לו, אתה יודע מה? אני איתך. רוטשילד נהיה מיליארדר מעסקי בנקאות. הוא מצא משהו גאוני גם כן, לא מנוע, לא את המנוע הקיטור כמו שמצא הירש, הוא מצא את הפתרון שנקרא אשראי. הם כולנו חיים עם אשראי, יודעים מה זה אשראי, אבל הוא התעסק באשראי למדינות. והתעשר ונהיה מיליארדר, וגם הוא אומר לעצמו בשמי הרווחתי כסף, וגם הוא היה יהודי הרשמיים. והוא עוזר בהתחלה להירש עד שבא אליו הרב צדוק הכהן, היה הרב של פריז, לימים היה הרב של צרפת. והוא אומר לו, אדוני, אתה משקיע בטעות. אין סיכוי לעם היהודי לקום בארגנטינה ובדרום אמריקה, גם לא בצפון אמריקה. למרות שהתנאים שמה עכשיו, על הכפק, אין סולטן, אין בקשיש, אין מלאה ואין קדחת והכל פתוח, יש מים, יש אדמות, יש הכל בשפע. בארון הקודש יש ספר תורה שם כתוב, ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך ושב וקיבצך מכל העמים. אלוקים יחזיר את עם ישראל לארצו, אומר לו הרב צוק הכהן לרוטשילד, תשקיע כסף בלהביא יהודים לארץ ישראל. וכמו שכבר אמרתי לכם קודם, המספר של היהודים שהאמינו לרוטשילד היה 1.5%. המספר של היהודים שהאמינו להירש היה 98.5%. אין ספק מי ניצח באותה שעה, נכון? מי ניצח באותה שעה? הירש. 98.5% הולכים איתו. לא מאמינים בארץ ישראל, לא מאמינים שעם ישראל יכול לקום, לא מאמינים בשיבת ציון, למרות שמתפללים 3 פעמים ביום. ואם אדם, תספרו פעם בתפילת שחרית, תראו, 10 פעמים אנחנו מזכירים בתפילת שחרית, קיבוץ גלויות. 10 פעמים, בשני וחמישי, 8 פעמים בימים רגילים. וכולם קוראים בתורה, קוראים. ושם השם תשמורך, כל אחד קורא. 70% מההפטרות מדברות על גאולת עם ישראל. לא מאמינים בזה. והנה בנות עוברות השנים, ומלחמת העולם הראשונה, במלחמה הזאת הטורקים מגרשים מארץ ישראל כמעט שליש, כמעט חצי מהתושבים. אומרים להם, אתם יהודים? אלא קישטה החוצה. מגרשים אותם מתל אביב, מגרשים אותם מראשון לציון, מגרשים אותם מכל הרי החוף, למצרים. אגב, גם סבתא שלי גורשה באותה גירוש. סבתא שלי הייתה בארץ, משפחת שלוש, קנו אדמות ביפו, קנו אדמות מה שהיום תל אביב, קנו אדמות בירושלים, וגורשו. גורשו. למשך המלחמה, חזרו אחרי מלחמת העולם הראשונה, חזרו לפה. והנה, היום אנחנו פה, אחרי 130 שנה בערך, מהעלייה הראשונה, מי ניצח? הירש או רוטשילד? הציונות שהאמינה בארץ ישראל, או אלה שלא האמינו? אלה שאמרו לעלות לארץ, או אלה שאמרו לא לעלות לארץ. הייתי במונטווידאו. מונטווידאו זה עיר הבירה של אורוגוואי. אתם רואות את בית הכנסת הזה? את הגובה שלו? את היופי שלו? אז תתארו לעצמכם בית כנסת כפול 4 מזה. כפול 4 בגודל. בגובה, ביופי, במקומות. כמה אנשים מתפעלים בו? 0. כמה השקיעו לבנות אותו? סכום עתק, נכון?
היה קהילה, הייתה קהילה יהודית גדולה, בנתה אותו, יפה, גדול, ענק, מפואר, מרשים. בטח עשו חנוכת הכנסת, דיברו בדרשות נלהבות. רק פעם בשנה ביום כיפור מתפללים בו. כמובן באים באוטו. איפה כל הקהילה? איפה כל הקהילות? בנות נמחקו. קהילות נמחקות. מתוך 500 אלף יהודים שהיו בארגנטינה, נשארו שם היום 250 אלף. עלו לארץ כמה עשרות אלפים, נמחקו כמה מאות אלפים. יש קהילות שלמות בעולם נמחקות. ויש קהילות שלמות בעולם פורחות. הנה ראש פינה, פורחת. ירושלים, פורחת. תל אביב, פורחת. עם ישראל פה, פורח. ישראל נחשבת היום אחת משמונה המדינות העוצמתיות ביותר בעולם. כלכלית, חקלאית, צבאית, תרבותית, פיננסית, טכנולוגית, רפואה, חלל. לפי הדירוג של מדרגים אמריקאים בארצות הברית, כבר השנה השנייה במקום השמיני בעולם, אני מניח, בנות, שתתבגרו קצת, בעוד כמה שנים, זה יהיה שביעית או שישית או חמישית, אנחנו רק נמצאים כל הזמן בעלייה במקום המשמעותי בעולם. לפני כחודש הייתה תערוכה בארצות הברית, בלונדון, על פיתוחים טכנולוגיים בתחום הרפואה, מתוך 80 פיתוחים 40 בישראל. אז אנחנו אולי לא בדיוק אב המון גויים בכל התחומים, אבל יש תחומים שכן. מדינה שהיא אלפית מהעולם, הופכת להיות אב המון גויים בחלק מהתחומים לכל הפחות. לא בכל. עם ישראל חוזר למקומו. ההשקעה של רוטשילד הניבה פירות. זאת אומרת, כל מי שהאמין בארץ ישראל ניצח. וכל מי שהאמין בשואה, בגלות, הפסיד. בין אם זה גלות אירופה, או רוסיה, או אמריקה, או דרום אמריקה. היום בארצות הברית, שימו לב למספרים בנות. מתוך כ-6 מיליון תושבים בארצות הברית, 93% הם לא אורתודוקסים. או רפורמים, או קונסרבטיבים, או חסרי זהות. מתוך ה-93% האלה, 50% לא מאמינים במוסד הנישואים, לא מתחתנים. נוח להם חיי הרווקות. ה-50% שכן מתחתנים, 29% מהם מתחתנים לא יהודים. ה-21% שמתחתנים יהודים, יש להם ילד וחצי. המשמעות היא שיהדות ארצות הברית מתאבדת לדעת. זה מה שקורה בצפון אמריקה, זה מה שקורה בדרום אמריקה, זה מה שקורה בקנדה, זה מה שקורה באירופה. סיפר לי רב קהילה משוודיה, שבקהילה שלו אין יהודי אחד שנשוי ליהודייה. סיפר לי רב הקהילה היהודית בפראג, אין אחד בפראג שנשוי ליהודייה. קהילות שבזה 100% התבללות, רב של טרייסט באיטליה, אומר לי, אצלנו בקהילה, כולם נשויים לגויות. קהילות שנמחקות. מסתבר שמי שיאמין בארץ ישראל, מי שיאמין שמה שכתוב בתורה זה נכון, ניצח. לא שיש לנו לנצח פה מישהו. אבל מי שהאמין פה,
ידע לקרוא להם מרחוק. ויהודי ראש פינה, בסופו של דבר, עמדו במבחן וניצחו. לא במקרה, המקום הזה, ראש פינה, הוא אומרים שהוא אחד המקומות הראשונים שנבנו בארץ ישראל. יש ויכוח בין אנשי ראש פינה, אנשי פתח תקווה, בטח שמעתם. מהו המקום הראשון שבו יהודים מתיישבים, חוץ מצפת כמובן, ירושלים וחברון וטבריה? מה המקום הראשון שיהודים פיתחו יישובים חדשים? יש אומרים ראש פינה, יש אומרים פתח תקווה, זה לא משנה כל כך. זה או זה. שניהם במסירות נפש. במסירות נפש נלחמו על הזכות להתיישב בארץ ישראל מתוך אמונה גדולה, והם ניצחו. אני רוצה לומר לכם איזה משפט. אולי אפילו לשאול שאלה, שבעיניי היא מאוד חשובה. אני רק רוצה לבקש מכם איזשהו ככה טיפה לתשומת לב. יש פה בנות שההורים שהם עלו מחוץ לארץ? יש פה בנות שהם עצמם עלו? איפה? יש. אני רוצה לדבר רגע על כל מי שעלה לארץ, או שההורים שעלו לארץ. אלה שעלו לארץ, מישהו הכריח אותם או שעלו בבחירה חופשית? מה? בהכרח או בבחירה חופשית? לא שומע. יותר בקול. יותר חזק. בחירה חופשית. אדם החליט, עלה, זה לא קל, עלה. משפחה עלתה, בדרך כלל הפסידה העבודה, השקיעה מאמץ, עלתה. אחרי 120, יקבלו לזה עולם הבא, נכון? כן או לא? כן או לא? כן או לא? תודה. אבל באמת, זה קושיה גדולה. על מה שאמרת להם יקבלו עולם הבא. זאת אומרת, זה הם החליטו? ברור שהם החליטו. אבל התורה אומרת, כאן, בפסוקים, בספר תורה שנמצא בארון הקודש, שמי שעושה את קיבוץ גלויות זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, ושב השם אלוקיך את שבותך ורחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. אז מי זה שעושה את קיבוץ הגלויות? השם עושה. אז אני רוצה רק שתתמקדו רגע בשאלה, איך זה יכול לקרות? הוא או אנחנו? מי אחראי על זה? הוא או אנחנו? אבל בתורה כתוב שהוא, ושב וקיבצך מכל העמים. לכאורה זה הוא. אז הוא או אנחנו? מה? וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם על אדמתכם, אומר יחזקאל. הוא או אנחנו? מה זה, איך זה אנחנו בעזרתו? איך זה, איך הממשק, איפה הדברים נושקים זה לזה? איפה מתחילה ההחלטה שלנו, איפה נגמרת ההשפעה שלו? איפה זה נושק? איך הוא גרם לנו לרצות? הוא גרם לנו לרצות. איך הוא גרם לנו לרצות? אז אם הוא גרם לרצות, אז אין לו את השכר בעולם הבא. זה הוא עשה. אנחנו בובות. אנחנו בובות? בובות או לא בובות? מי שרוצה עולה, מי שלא רוצה לא עולה. הוא גורם לכולם לרצות. חלק עולים, חלק לא עולים. אז מה זה, איפה הוא נוגע, איפה אנחנו נוגעים? אני חושב שהתשובה, הבנות, היא תשובה כתובה בחז"ל, מאוד חשובה. הפסוק אומר, תקע בשופר גדול לחירותנו ושא נס לקבץ גלויותינו.
אלוקים תוקע בשופר גדול, והפסוק אומר, והפיוט אומר, ובשופר גדול יתקע, וכל דממה דקה יישמע. אז למה זה שופר גדול, אם כל דממה דקה יישמע? כי זה נשמע מסוף העולם ועד סופו, בלב של כולם. 130 שנה יהודים עולים לארץ, מ-102 מדינות, עד היום, כל הזמן, משהו פנימי דוחף אותם. חלק עולים בתרמב, חלק עולים בתרעד, חלק עולים בתרעת, כל אחד בשנה אחרת. חלק בתשע, חלק עולים היום. אבל זה שופר שכבר תוקע 130 שנה, ואומר לנו, תעלו. ולא רק תעלו. יש פה מהלך אלוקי פנימי שדוחף אותנו. מי שמקשיב לו מנצח. והכי חשוב להבין שהמהלך הזה לא נעצר. העלייה לא נעצרת, ובמקביל, החלשות האויבים שלנו לא נעצרת גם. מאז שיהודים עולים לארץ לפני 130 שנה, המאזן ביהודים לערבים משתנה. לפני 130 שנה, 90 וכמה אחוז ערבים, פחות מ-10 אחוז יהודים. לפני 100 שנה, 80 אחוז יהודים, 20 אחוז ערבים. היום, 80 אחוז יהודים כמעט, 20 אחוז ערבים כמעט. אבל לא רק זה משתנה. העוצמה, כשהשומרים שמרו פה בראש פינה לפני 130 שנה, החזקים היו הערבים, היהודים היו המתגוננים. היא התהפכה הקערה. גם ירושלים התהפכה הקערה ונבנתה, ויצאו מחוץ לחומות. גם הכלכלה התחזקה, גם החקלאות התחזקה. המעמד הבינלאומי של ישראל התחזק. יש פה איזה מהלך אלוקי. קוראים לזה היום במילה אחת, ציונות. היום, מקרב העולם החרדי, 52% מאמינים בציונות. כי הדרך הזאת היא דרך כובשת. היא דרך מנצחת. מי שיאמין בה, מנצח. לא שצריך לנצח את האחים שלנו. אבל הדרך מוכיחה את עצמה. והדרך יותר חשוב מהכל בנות, תוכיח את עצמה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לדעת מה יקרה בהמשך, צריכים לראות מה כתוב בתורה, מה כתבו הנביאים, מה שלשו הכתובים, ולהבין הנה המסלול. זהו. אין מסלול אחר. כל המסלול שלו בנו על מה שכתוב בתורה לא עובד. אתה יכול להשקיע במיליארדים, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. רק המסלול של אלוקים מתווה, והוא דוחף, והוא מסייע, וסייעתא דשמיא, זה הולך. זה הולך. יהודים שהאמינו במהפכה ברוסיה, שילמו מחיר, לא יצא מזה כלום. יהודים שהאמינו בהתערבות בין הגויים, ההשכלה, התערות בין היהודים באירופה, באנגליה, בגרמניה, נכשלו. יהודים שמדבר את ישראל ניצחו. כי הם האמינו במה שהשם האמין. אם אתה הולך איתו, אתה מנצח. אתם בנות יכולות להיות גאות בדרך החינוכית שאתם שותפות לה. כי זו דרך לא קלה. אבל היא דרך אמיתית. היא דרך שמוכיחה את עצמה. היא דרך שבסופו של דבר
בטווח ארוך עובדת. זהו בנות, קצת דיברנו על ראש פינה, אבל באמת דיברנו על עצמנו. קצת דיברנו על העבר, אבל באמת דיברנו על העתיד. ודיברנו בעיקר על ההחלטות שלנו. לא על מה שהחליט רוטשילד והירש, לא על מה שהחליטו יהודי ראש פינה, אלא ההחלטות שלנו, אתם בשנים שצריכות לקבל את ההחלטות הכי חשובות בחיים. אם מי תתחתנו, איפה תגורו, מה תעשו, באיזה עוצמה תפעלו, באיזה דרך תפעלו. כשאתם מקבלו את ההחלטות, תקבלו את ההחלטות האלה מתוך ההבנה. איפה אתה משקיע ומרוויח, איפה אתה משקיע ומפסיד. תשקיעו במקום שבו תרוויחו, לא במקום שנושא הפסדים. חזקו ואימצו שלום.